ואני פונה פה לחברים שלי, לאנשים שנולדו וגדלו איתי בשכונות. אני פונה אליכם ואני מבקש רגע של הקשבה אם אפשר. אין לי שום דבר פה לבשר טוב. ברק היה כאן לפניי והוא סיפר בחוכמה יתרה שלנו תושבי השכונות בארץ בפריפריה מעולם המדינה הזו לא הייתה שייכת לנו. אני רוצה להפנות אתכם בשנת 1949 כאשר כל היהודים במדינות האסלאם היו על הכוונת לעלות לארץ ישראל. בשנת 1949 יצאו פה בכתבות גדולות, אני מפנה אתכם לאינטרנט היום, כל ילד קטן יכול לראות את ההיסטוריה. בשנת 1949 בעיתון הארץ התפרסמו מאמרי שטנה נגד היהודים שבאים ממדינות האסלאם. נכתב עליהם במילים אלה, תקשיבו, גלבלום אמר את המילים האלה: באים לפה יהודים ממדינות האסלאם, יהודים שמביאים איתם מחלות, יהודים שמביאים איתם התנהגות פושעת, יהודים שמביאים איתם מחלות מין. הם יאנסו את הילדים שלכם, הם יאנסו את הנשים שלכם, הם לא יודעים לכבד את הזולת, אין להם תרבות, אין להם כבוד. את זה אמרו על ההורים שלי, על ההורים שלכם. תקראו את העיתונות בשנת 1949. עדיין אני וההורים שלי, שעזבנו את מרוקו בשנת 47, ישבנו בתוך מחנות הפעילים, בתוך מחנות העולים באירופה עד 1950. ב-15 למאי עלינו לארץ ישראל, כאשר העיתונות הייתה מלאה בשנאה כלפיך, הייתה שנאה כלפיך, ואתה צריך להבין את זה. המציאות בה אנחנו חיים היא לא רק שייכת למדינת ישראל, זאת היא מציאות גלובלית ששולטת עלינו בכל העולם, של ניידות של אנשים ממקום למקום. המערביים ובתוכם מדינת ישראל, אתם עכשיו תקומו על הרגליים שלכם, מספקת נשק באפריקה על מנת שיהיו שם מלחמות, על מנת שיהיה שם רעב, על מנת שיהיה שם עוני. כי למה הפועלים האלה כשהם מגיעים הם באים לעבוד כמעט בחינם, רק בכדי להתקיים, רק בכדי לנשום, ואנחנו בשכונות יש לנו טענות? במקום שאנחנו נאגד את כל הכוחות ביחד, נצא ביחד בהליכה כל השכונות, לפנות את כל השכונות בכל הארץ ולצעוד לכנסת ולהגיד להם, אצלכם הפתרון, אתם תצטרכו להתמודד עם הבעיה שלנו.